השר לביטחון לאומי המיועד איתמר בן גביר יכול לרשום היום הישג. אם כן, חברות וחברי הכנסת, בעד 63, נגד 53, אין נמנעים. לפיכך אני קובע שהצעת חוק לתיקון פקודת המשטרה מספר 39 סמכויות, התשפ"ג 2022, התקבלה בקריאה הראשונה. לאחר סגה ארוכה, הצעת החוק לתיקון פקודת המשטרה עברה היום במליאה בקריאה ראשונה. למי המפכ"ל כפוף? ליועצת המשפטית? לפרקליטות? רק במדינות משטרה, רק במדינות משטרה, המפכ"ל הוא עובד ברשות עצמו או שהוא לא כפוף? זה לא יקרה, ואני יודע למה אתם כל כך מתנגדים. אתם יודעים שבעזרת השם הממשלה הבאה תהיה ממשלת ימין מלא מלא. שר הביטחון בני גנץ תקף בחריפות. השר המיועד לביטחון לאומי עוד לא הושבע, ובחדר כבר עולה ריח הפגר. הוא עוד לא דרך בשערי המשרד, וכבר נשמעים איומי הדחה על המפכ"ל. אנחנו רואים מופעי הדלפות, תדרוכים והשמצות. גם השר לביטחון הפנים היוצא עומר בר-לב הצטרף למתקפה. כשמדובר במינוי של אדם מורשע בתמיכה בארגון טרור לתפקיד השר לביטחון הפנים, לגחמותיו של פוליטיקאי אשר גזענות אומנותו ושיראו על יסודות הדמוקרטיה הוא במשך שנים לחם חוקו. בינתיים בוועדה לעניין כשירותם של שרים שדנה בחוק דרי, האופוזיציה המיועדת ניסתה להערים קשיים. החוק הראשון שהיינו צריכים להעביר כאן בוועדה זה שמי שיש לו רוב בכנסת יכול להעביר חוקים בכנסת. אולי זה חוק צריך להעביר. זה חוק של סטלין. אבל אין לך ממשלה, אז תרכיב את הממשלה. זה חוק של סטלין העביר. אני מבקש להרכיב את הממשלה. אתה רוצה להיות סטלין? בסופו של דבר הושגו הסכמות בין הקואליציה לאופוזיציה. מליאת הכנסת תיפתח להצבעה רק ביום שני הבא. כאשר השר המסכם לא יוכל לדבר יותר מחצי שעה ולערוך פיליבסטר של שעות ארוכות. בקואליציה המיועדת אופטימיים ומאמינים כי ארבעת החוקים שהעלו יעברו במליאה עד יום רביעי הבא. אני חושב שדווקא הדיונים המהותיים על כל פסיק וכל פרט קטן שנעשה לפני הקמת הממשלה, עוד לפני שנתניהו מודיע עלה בידי, זה מה שיביא לממשלה ארוכה ולא כל חצי שנה ממשלה חדשה. הגיע הזמן שהציבור ייהנה ממשלה לארבע שנים, ארבע שנים שלמות, ובלי יותר מדי ויכוחים. האנשים רוצים, הציבור נמאס לו כבר והתעייף, רוצים לראות עבודה. מחר יומה ראש הממשלה מיועד נתניהו לנשיא המדינה עלה בידי. יושב ראש הכנסת יריב לוין יודיע על כך במליאה עד יום שני הקרוב, מה שמותיר את האפשרות להשביע הממשלה עד יום שני, שבוע לאחר מכן.